אז בחרתי את הפוסטר הזה בגלל מילה אחת שקפצה לי לראש, פרבוטן. את המילה הזאת למדתי, לפני שלמדתי גרמנית, למדתי שואה, ואז למדתי גרמנית, ואז הכרתי את גרמניה. והמילה הזאת היא מילה שהיא כזאת מאוד רעה, מאוד מזכירה את הגדרות של אושוויץ. ואז פתאום אתה רואה פה אוטופיה ופרבוטן ביחד, זה ישר מושך, ואז אומרים אסור להשעין את האוטופיה על הקיר. ואומר את זה בעל הבית, ובעיניי זה מאוד מאוד יפה, כי אוטופיה היא גם משהו שהוא מפחיד ומסוכן, מצד שני רצוי, וגם יש משהו יפה פה שזה לוקח את האוטופיה למקום יומיומי. בתור כותב, אני תמיד רוצה שהאוטופיה תהיה יומיומית. אז הפוסטר הזה מאוד מצא חן בעיניי, ואני באמת אשמח לתלות אותו בחדר העבודה שלי.